ראשון שירים אותך לכתפיים? הראשון? וואו, וואו, שאלה קשה. הימור? הימור? חן. חן מה? חן לוי, ראשון. ראשון מה? מרים אותי הכתפיים. שני מרים אותי, שני מרים אותי עוזי, שלישי מרים אותי אלעד, רביעי מרים אותי שי, חמישי מרים אותי מיכה, והשאר ירימו אותי עוד הרבה, אני כבר אלעד. יקירתי, ביתי התאומה, אני אוהב אותך, שיהיה לך מזל טוב, ולך נתי הרבה הרבה אושר, הרבה הרבה אושר לשניכם, שתצליחו בחיים, תודה. הקלה היפה מכולם, לירון, מזל טוב, והחתן המתוק, שיהיה לכם חיים מענגים, מלאי אהבה, אוהבת אתכם יהודי. כמה צריך לתת? נרשום איזה מספר יפה, 555. מה יפה בזה? נרשום משהו עגול, 100. שוקי, אני לא יכול לראות את הפרצוף שלי במשרד אחר כך. נרשום 250. בסדר, שיהיה. אני עושה להם איזה שוטר פלוס 90. זה קורה, זה קורה. ואז כל הדלתות נפתחו והמוני אנשים יצאו החוצה ודהרו אל חדר האוכל וצעקו, היי! אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. וחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? יש נומיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאט תצנון עם מלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה, חלב, קפה, קקאו וכוס תה. גמרנו סוף. אתם יכולות כולם ביחד להצביע? כן, כן. לא, נוריד ידיים, נוריד ידיים, ושלוש ארבע להצביע. שלום אותי. מזל טוב. יאללה, תביא פה תמונה באושר. יושבים על המפסת בצל, ומדברים, ומתווכחים, ומברברים, ומדברים. ופתאום... זכות אביך הקדוש רבי בנימין, בעזרת השם, שבורא עולם ישמור את הזוג הזה. אמן. ושתראו רק נחת בעזרת השם. אמן, אמן, אמן. נחת בשמחה. אמן. יהי רצון לפניך שתיתן לי את האיש שאני נכנסת לחופיים. בשמת גב ובמזל טוב, אני אשתמש.
אם הוא מסתכל בירושלים, בשלטר חיבוני, בגלל תשבי נחוקים, אם לא נשפרתי, אם לא נלך בירושלים, על ראש נחתתי. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, gebirotai ve'avotai, meine Damen und Herren, halfway through this evening, we'd like to raise a toast to the millennium about to leave us, to the one we're about to host. In Hebrew we say l'chaim, when a man weds his wife. In all our celebrations, we raise our glass to life. To life, to life, l'chaim, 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 to life. Something to think about, something to drink about. Drink l'chaim to life! Ladies and gentlemen, 2,000 international delegates in this auditorium in Jerusalem are raising their glasses at this very moment! 23 spokesmen in 23 different countries are about to take part in the first ever satellite show! Woo! L'chaim! To the millennium! To music! To life, to life, l'chaim, l'chaim. And who knows if I'll go to the airline? Oh, my God. Look at the airline. Ricky. Oh, okay. שיחקת עם החתונה. הבחירה שלך הייתה מושלמת לחלוטין. המקום, האנשים. הייצור, החופה, אין, ניצח בדיוק כמו שראינו באינטרנט. זה בדיוק אז. בלי מילים, זה בדיוק אז. אנחנו מצטרפות לכל מילה. מצטרפות לכל מילה. איך אני 10 דקות לפני החתונה. ומה קורה עכשיו? אני קצת מתרגש, יש לי רון קצת מתרגשת. ואנחנו מתקוראים ברק למטה. יהיה בסדר. מי נראה לך? הוא אחראי על הזבל ועל ארוחות ערב. אני אחראית על כל השאר. יש מנקה. אין על מנקה. אני אומרת לך, אין על מנקה. זה הדבר הכי טוב שיכולו להמציא אי פעם. סוף. חיים שלי, אני אוהבת אותך. I love you. Really? Really, really.